ערב שבת שלום. סוף טוב, הכל טוב. ככה אומר הפתגם. אנחנו הרבה פעמים נוטים לשכוח מהכל ולהתמקד בעיקר בסוף. עם איזה טעם הסיפור נגמר. ואם הסיפור נגמר בטעם טוב, אז הכל טוב ואפשר להתקדם הלאה. והכלל הזה נכון גם בקשר לסיום של ספר בראשית. פרשת השבוע, פרשת ויחי, היא לא רק סוף של ספר, היא גם סוף של תקופה, סוף של עידן, סוף של זמן האבות והשבטים, וההתחלה של עידן חדש, זמן שבו ממשפחה אחת של יעקב ובניו נוצר עם חדש, עם יהודי. אבל זה לא בא בצורה פשוטה ובצורה קלה, זה מגיע קודם כל על ידי הירידה לגלות של מצרים מתוך קושי ומתוך צרות לא פשוטות. והסוף של הספר הזה, של ספר בראשית, הוא, איך נאמר, הוא קצת צורם. וימות יוסף בן 110 שנים, ויחנתו אותו, ויישם בארון במצרים. התורה לא מצאה דרך אחרת איך לסיים את ספר בראשית, משהו קצת יותר משמח, יותר מעודד ונותן תקווה. הרי רק פסוק אחד קודם נאמר שיוסף מבטיח לבני המשפחה שפקוד יפקוד אלוקים אתכם והעלה אתכם מן הארץ הזאת. אז למה לא לסיים בפסוק הזה בטעם טוב? למה צריך להמשיך ולספר שיוסף נפטר וחנתו את גופו ושמו אותו בתוך ארון במצרים? חייבים לומר שבמילים הללו שיוסף הושם בארון במצרים, יש מסר חזק ומעודד, ודווקא בו התורה רוצה לסיים את ספר בראשית. דווקא הסיומת הזאת אמורה לעודד ולתת תקווה ונחמה לקראת הספר הבא, ספר שמות, שבו מתחילה הגלות הקשה במצרים. יוסף מסמל את הכוח ואת היכולת של עם ישראל לפרוח ולסגשג בתוך הגלות. יוסף בעצם הסיפור של חייו מוכיח לנו שגם בתוך מצרים, גם בתוך הקושי והאתגר, יש ליהודי את הכוח להתמודד. יהודי מסוגל להפוך את הגלות למנוע עוצמתי של גדילה ושל צמיחה. יהודי יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא, את המשמעות ואת התכלית של חייו בתוך החושך של הגלות. ובכך הוא בעצם מאיר את החושך, הוא מתגבר על הקשיים הרוחניים והקשיים הגשמיים, והוא מסוגל להגיע לגאולה. וזהו המסר האחרון של ספר בראשית, ובו אנחנו מסיימים ומכריזים מיד אחר כך חזק חזק ונתחזק. הידיעה הזאת שאנחנו בדיוק כמו יוסף יכולים ומסוגלים לא רק להחזיק מעמד ולא ליפול בגלות, אלא לצמוח ולגדול ולהגיע למקומות גבוהים ונעלים, היא החיזוק והעידוד שהתורה רוצה להעניק לנו לקראת היציאה לספר הבא, ספר שמות, שבו מתחילה הירידה אל תוך הגלות. והדברים כמובן נוגעים גם אלינו בימים אלו. יוסף הוא אחד משבעת הרועים של עם ישראל. שבעת הרועים השאירו חותם בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. הוא בעצם חלק מה-DNA שלנו כיהודים, והוא טבע בתוכנו את מידת היסוד, את היכולת להוריד עד למטה-מטה את האמת שנמצאת בתוכנו. להיות במצרים, בתוך החושך של הגלות, ושם להישאר מי שאתה, להאיר את הנשמה שבך, ובכך להפוך את חושך הגלות לאור של גאולה. חזק חזק ונתחזק, שבת שלום ומבורך, להתראות בעזרת השם בשבוע הבא.